תקשיבו, אני בן בית פה כבר, אין. זה מדהים, אני כאילו גר פה. אני פה לפני שהחנויות נפתחות, מה נהיה? מה קורה? מה זה? עידן! מה אתה עושה? אני מכין את החנות אינדה למחר כמובן. מה? אבל למה אתה זורק את כל המוצרים שלך? אתה יודע שזה ריק, נכון? אז חברים, מחר, יום שלישי בשעה 5, אני אהיה כאן באזריאלי שרונה שבתל אביב, לפגוש את כולכם ולהשיק את חנות האינדה הראשונה אי פעם שנמצאת כאן מאחוריי בהתאמות. אני אתראה מחר, אני מחכה לכם, ויאללה פעם. טוב, אז תאמינו או לא, סיימתי עכשיו 4 שעות ולוג, אחר לגמרי שלא קשור לחנות של אינדה, משהו באולפן מטורף, עוד רגע, עוד רגע, אני צריך רגע להיזכר מי אני ומי פה, וואי, רגע, מה, מי אני? רגע, שנייה. מה? צילמתי עכשיו איזה 4 שעות ולוג באולפן שהזכרנו עם צוות, עם צלמים, משהו מטורף שעולה עוד שבוע, שלא קשור לחנות בכלל מחר, עזבו, זה משהו שנקבע מזמן, כיום צילום, וזה פשוט יצא יום לפני החנות. ומפה אני עכשיו טס לעזריאלי שרונה, מזל שזה בתל אביב, טס לעזריאלי שרונה, להקמות של הפופ-אפ לקראת מחר. עלילי לי, עלילי, וגם מצלם תוך כדי את ההקמות לבלוג. תקשיבו איזה ימים מטורפים עוברים עליי בשביל לייצר תוכן. מזל שאני אוהב את מה שאני עושה. מדהים, לינור המעצבת עשתה משהו מטורף. תראו איזה מדהים, לינור המעצבת עשתה משהו מטורף ובעצם הביאה אשכרה קופסה שקופה שאפשר להכניס מכתבים וציורים שהולכים להביא לי הצופים, כי תמיד מביאים לי במפגשים ואמרתי אולי נעשה משהו מיוחד, ופשוט תעמוד פה בחנות כל הזמן הקופסה הזאת שאפשר ככה להכניס, ואז כל סוף יום ירוקנו את זה וזה יגיע אליי. איזה מגניב.